שרון אבורך, ובשיר לנצדת כתב ילחין עליו שודנר, השותף שלי לדרך לפני 7 שנים, באופן המצמרר ותמיד אקטואלי ויותר מתמיד אלו. עשינו לו ריליס מחודש לכל הפלטפורמות, ואנחנו עושים את הבכורה כאן בפסאדה. אין צדק. אם לא נעצור, כולנו כבר יודעים שעדיף לכבות את הטלוויזיה. הטוב של החיים מצטבר על ידו, כל כך שקופים כולם מצפים בשיטה המקובלת. אני רוצה להתפוצץ, כשאתם נותנים תחודות והכסף הגדול מסנבר על החיים, הם לא ייתנו לנו לראות וירינו בימים. אם אני רוצה לחול, אני רוצה להתפוצץ וליצור אין צדק.